רוצים לדעת איך לקבל נקודות בבגרות בפסיכולוגיה? בואו נראה שאלה במבנה המדויק של משרד החינוך, ונבין איך לענות עליה נכון בשאלון המבחן. בשאלה מתארים את יובל, אוהד שרוף של קבוצת כדורגל. למרות שהקבוצה שלו מפסידה כבר תקופה ארוכה, יובל ממשיך להגיע לכל המשחקים, וטוען שהם הכי טובים בארץ, כי הוא זוכר בעיקר את הניצחונות שלהם מהעבר. בשאלה נבקש לזהות ולהסביר שני תפקידי עמדה שבאים לידי ביטוי בהתנהגות שלו. התשובה פשוטה. התפקיד הראשון הוא קבלת החלטות. יובל לא צריך להתלבט כל שבוע מחדש אם ללכת למשחק. העמדה שלו קובעת את זה אוטומטית ומקצרת תהליכים. התפקיד השני הוא עיבוד מידע. יובל מסנן את הכישלונות מהזיכרון ובוחר לזכור רק את המידע שמתאים לדעה המוקדמת שלו. זהו. ככה כותבים תשובה מושלמת שמקבלת 100% מהנקודות. אז מה העמדה שלכם כלפי הסרטון שלי? תנו בלייק או כתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שנפרק עוד נושא